ממה שאני מבין, את לא ממש סגורה לאדם הזה, שאת רוצה אותו. תראה, אני רוצה אותו, אבל תמיד יש איזה ספק מה היה קורה אם. כאילו, אנחנו שותפים לדירה, אנחנו שותפים להורות, יש לנו ילדים ביחד, אבל מבחינה טכנית, מבחינה רגשית, אני כאילו לא 100% פה, כי אני תמיד חושבת מה היה קורה אם. מה זאת אומרת אם? אם מה? אם הייתי מתחתנת איתו. אין מה לעשות, כאילו, תמיד אתה חושב על זה, אתה זוכר שחיזכת אחרי המון כי יצאתי עם מישהו. עזוב, בגלל זה באים לחתונה. לא, אני בחרתי בך, אני החלטתי את ההחלטה הזאת, אבל תמיד, הספק הזה תמיד אוכל אותי, מה היה קורה אם הייתי מתחתנת איתו?